בפרק זה אנחנו הולכים לעשות הדגמה מלאה של איך אנחנו פונים דף אינטרנט מההתחלה ועד הסוף בשפת ה-XHTML. אנחנו הולכים להשתמש בעיצוב שיצרנו מראש עבור הפרק הזה וכל התמונות שיש בתוך האתר חתוכות כבר ומוכנות להיכנס לתוך ה-HTML. חשוב לציין שמעבר לבנייה של האתר אנחנו הולכים להשתמש בהרבה מאוד סגנונות CSS כמובן שאני הולך להגיד כל דבר שאני עושה ב-CSS, אבל בכל מקרה אני ממליץ לכם להתעמק בשפת ה-CSS בקורס ייעודי לכך שנקרא מבוא ל-CSS בתוכנת Dreamweaver. אז בואו נסתכל על האתר שאנחנו הולכים לבנות. מה שאנחנו רואים כאן בתוך הדפדפן זה בעצם האתר. האתר עצמו מחולק לחלק העליון שזה בעצם הלוגו והסימני השבילים. יהיה לנו את החלק של התפריט שאנחנו נבנה. טופס שזה שורת החיפוש, יש לנו פה את כל החלק של התמונה הגדולה וקופסת טקסט ובתוכן של האתר אנחנו נראה שיש לנו איזה שהם טאבים לשוניות בעברית שבתוכם יש מידע, אנחנו נעשה רק לשונית אחת לצורך הבנייה, באופן כללי הלשוניות האלה נבנות בשפת ה-JavaScript, אנחנו לא מפרטים על זה בקורס הזה ומצד ימין יהיה לנו איזשהו סייד בר, כלומר איזשהו בר צדדי שבתוכו יהיה יירשם לניוזלט על כפתור גדול איזה שהם אה, טיפים מומלצים של טיולים וכמובן שבסופו של דבר האתר ייסגר בפוטר, כלומר סגיר בעברית שבתוכו יש אה, כל הזכויות שמורות, אפשר לשים שם גם עוד דברים אבל לצורך התרגול לנו זה מספיק. תשימו לב שגם יש רקע מאוד מעניין לדף הזה, שגם זה חלק מבניית האתר. שימו לב בסרטון הבא אנחנו נתחיל לבצע את הבנייה של האתר